כי שם זה הכניסה, כניסה לחוף, יש שלטים, יש כל מיני קרשים, מעין כאילו מחיצות, יש פה שלט, יש פה קטע ריק, עד השלט הזה. בשלט הזה, מפה והלאה עד הסוף, אין שום שלט, שום שלט. אנשים שוחים שם, אנשים עושים שם הכל. אני לא רואה פה שלט אחד שאוסר את זה. ולכן גם השלט שבאים הוא מופנה כאילו לכיוון הזה, אז אין אפשרות גם בדיעבד לדעת שאין כניסה או משהו כזה. כאילו מי שבא משם, כן, יכול לראות את השלט הזה שעליו כתוב שזה חוף לסירות, אבל לכיוון הזה, שזה באמת כל 10 סנטימטר יש שלט שמורה על הכניסה למים אסורה, לגולשי גלים ולמתרחצים. זהו. לפי כך אני חושב שצריך לזכות אותי. תודה.